כתבתי שיר שהשראתו באה לי מאחד הלקוחות שלי במשרד שמשיר להלן צד א'. אני צד א', את צד ב', רצינו להקים דואט, בסוף זה לא עבד. אך בין הועיל ולהלן, אני זוכר שלא מזמן היינו צד אחד. במהלך כל המשפט השפלנו שנינו את המבט מבלי לומר מילה. גם אם נפרדנו אז אי שם, אני מודה כמו נאשם שאין פרידה קלה. פירקנו יחד את הקן, את חופשייה, אני גם כן, עזבנו את הכלוב, אבל פתאום כל כך מוזר, למרות החופש המפואר, אני מעט עצוב. עורך הדין שלך מבריק, ופיו רק מרגליות מפיק, אבל הוא לא יזכור את לילותייך, לילותיי, שלל הזריחות של חודש מאי, וקרבולים בקור. אני צד א', את צד ב', גמרנו כבר להתקוטט ולא נריב לעד. אך בין הועיל ולהלן, אני זוכר שלא מזמן היינו צד אחד.